יש איזו אשליה, תחושה ש... אני חושב, רק אני עצמי לא זז, מחשבה מופיעה, בגלל שהמחשבה לא נפרדת מעצמי, ממי שאני, אז זה נראה שאני זה שחושב. ואין זיהוי שמחשבה רק מופיעה בתוך עצמי, אני לעולם לא חושב, אני חסר מחשבה. מדממה מוחלטת שלעולם לא משתנה. ככל שתראו את זה, תוכלו לחוות שחרור, ניתוק מהמחשבה כאילו זה אתם, כאילו זה עצמכם. יש את עצמכם ויש מחשבות. ולעצמכם אין שום קשר למחשבות. והמחשבות מופיעות ונעלמות מכורח ההרגל. כתוצאה מבלבול. זה הכל. וכל מחשבה שמופיעה בעצם היא דמיונית, היא לא ממשית, היא חלום. תחושו את השקט. הוא נמצא, הוא תמיד נמצא, ואז המחשבה פשוט מופיעה בתוכו, והיא מדברת לעצמה, כי זה מה שהיא רגילה, היא חולמת את עצמה, היא לא יכולה לחלום שום דבר אחר חוץ מאת עצמה. בישיבה האחרונה יכולתי לזהות מאוד בבירור שמחשבות הן מופיעות ונעלמות ואין לי שום בחירה במחשבות שעולות, רק כמו התבוננתי בזה שכשלא עולה שאלה וכשעולה שאלה, אז כשלא עולה שאלה ומחשבות מופיעות, אז יש יותר נטייה לחלום מאשר שכשמופיעה שאלה וזה חותך את החלום. אז זה שמופיעה שאלה וזה חותך את החלום, זה גם לא אני זה שחושב, כי אני לוקחת את זה כמו המאיה, שזה המאיה שחושבת, והיא זאת ש... כי אז זה עוזר לי להפריד את זה לגמרי, בלי לחשוב שזה אני, אלא לנסות לראות את זה כמנגנון חיצוני לגמרי. רק עדיין, כשהשאלה עולה, אפילו השאלה מי אני, או השאלה מי חושב את זה, אפילו שהחוויה היא שאני ברקע, עדיין יש תחושה שזה אני ששואל. וההסבר הוא הסבר מנטלי לא, זה לא נכון, זה לא הסבר מנטלי, כי אני חווה את עצמי ברקע, רק... עדיין יש משהו שמרגיש שזה אני, אולי רק בגלל שזה מורגל לחשוב שזה אני, או בגלל שהכל כל שמזוהה או... מחשבה שהופיעה בתוכי זה ההרגל יותר להקשיב למחשבות במקום להקשיב לעצמך, שזה שקט, כן. שזה עצמי מקשיב לעצמו בעצמו. בגלל שההרגל
להקשיב למחשבה, כאילו היא זאת, היא האמת, אז זה נראה שזה יותר אמיתי, רק כתוצאה מהרגל. כי זה תופס את תשומת לב, אז זה ממוקד על זה בעצם. לכן, גם אם התחושה של שאלה מאיפה המחשבה מופיעה, אם יש תחושה שאני שואל, כבר זזת מהחוויה של עצמך. אז לא נחת בתוך עצמך בעצם. או עצמי לא נח בתוך עצמו, או המחשבה לא נחה לתוך עצמך. אז הייתה ישר יציאה החוצה, מחדש למחשבה. אני מזהה כשזה בעיקר קורה, כשיש תפיסה של חלום שהתפתח, ואז יש משהו שבאיזושהי דרך אולי נגיד לזה, או שרוצה להחזיר את התודעה, או שזה אולי איזשהו משהו של שליטה, לא, לא בדיוק יודעת, רק משהו שרוצה להחזיר את התודעה, ואז עולה שאלה, ואז בעצם עצם הרצון, זה כבר יצאתי מעצמי, כי השאלה זה איזושהי פעולה, שבמקרה הזה היא עלתה... בדיוק כמו כל תנועה אחרת, כי זה מחשבה שמופיעה. הרצון, אני לא רוצה, שאני שואלת מאיפה המחשבה הגיעה, אבל יש לי רצון שם. אוקיי. מי רואה את המחשבה? רק מיד הרצון? אני השקט. אז מה זה קשור אלייך? כאילו שאלתי מי תהיה המחשבה הבאה, או אם אני יודעת מה, או מאיפה באה המחשבה. אני הייתי בשקט, כן. ומי שאל? זה מי שאל. מי שאל? בדיוק אותה מחשבה שחושבת את עצמה. זה לא את. לא. אז מחשבה פשוט מתעוררת, או כתוצאה מתפיסה של אובייקט חיצוני, שזה יכול להיות הנחיה, כן? או היא מתעוררת כתוצאה משהיא עולה ממאגר. כן? שבשני המצבים זה אותו דבר. אין לי שליטה בשום מצב. אין לך קשר לשום מצב. לא. אז בעצם את לא אפילו... המחשבה ששואלת את עצמה. לא. היא רק, כמו שהיא רגילה לחלום, היא יכולה להתרגל, או אפילו רגילה, לשאול. והיא שואלת את עצמה, וכך היא נחה בתוך מי שאת. כי היא מחפשת, התודעה, היא מחפשת את האמת. כי היא רוצה מה? לנוח. היא רוצה לנוח. איפה היא יכולה לנוח? רק בתוך מי שאת, בשקט. בגלל זה היא רודפת אחרי הרצונות שלה. כי היא רוצה משהו, היא חסרת מנוחה. כשהיא מקבלת את מה שהיא רוצה, מה קורה לה? היא נחה. אז מה המחשבה בעצם מחפשת? מנוחה. רק היא יכולה לנוח רק בתוך מי שאני, נכון? אז היא גם מתעורר בה הרצון לשאול כמו הרצון להשיג את מה שהיא רוצה. בשביל שהיא תוכל לנוח בתוך עצמה. כי הסיבה היחידה שהיא נצמדת לרצון, זה בשביל שהיא תוכל לממש אותו ולנוח. הסיבה היחידה שמתעוררת בה השאלה, מאיפה המחשבה מופיעה, או מי אני, או אם המחשבה היא אמיתית, בשביל שהיא תוכל לנוח בתוך מי שאני. מי שאני הוא חסר מחשבה, הוא לעולם לא זז. הוא מחכה לה, למרות שלחכות זה נשמע ממקום של אני חסר, מתי זה יגיע. לא. כי אני נמצא תמיד, אז אני מחכה למחשבה לחזור לנוח בתוך עצמי. לכן השאלה שואלת את עצמה. כן.
המחשבה חושבת את עצמה. כי אתם יכולים נניח אתם חווים שקט ואתם באים לאיזה מקום ואתם שקטים, לא מדברים. עכשיו נכנסתם למקום והמחשבה מקטלגת מה שקורה במקום, אתם רק צופים בזה, בכלל אתם לא עשיתם את זה. אחרי זה היא מבקרת את עצמה על זה שהיא עשתה את זה, אתם גם צופים על זה, אין לכם שום קשר לזה. אחרי זה היא נהיית שקטה, אתם נשארים. אז הייתם, צפיתם, ראיתם, הנה היא הפסיקה, נשארתם. ככל שאתם נשארים במצב של עצמכם, היא נחה. ככל שהיא מחזירה את עצמה לנוח בתוך עצמכם, אתם בעצם חווים את עצמכם באופן מלא, מוחלט. לא זז, ללא שינוי. עכשיו, עצמכם לעולם לא משתנה. השינוי הוא רק במחשבה, כשהיא יוצאת עוד פעם לתנועה. היא יוצאת עוד פעם למסע של חלימה. בעצם זה כמו שעושים, זה כמו ש... כביכול אני מדברת איתך כרגע, וחלק מהתשומת לב כביכול ממוקדת על עצמי, וחלק ממוקדת על מה שקורה כביכול אם אני מקשיבה או מדברת. אז זה ככה גם בזמן הישיבה, החוויה את עצמי והמחשבות שמופיעות, אז זה איזושהי תשומת לב שמתחלקת, ואז זאת אומרת... גם זה יכול להיות. אוקיי. אפשר להסתכל על זה כמו משהו חיצוני, להלביש על זה, להסתכל על זה רק בתור המאיה, ולא להתייחס לזה שהמאיה היא זאת שאומרת אני, ולהלביש את זה על משהו חיצוני לגמרי. לא ברור השאלה. אם עולה בתוכי המחשבה אני בכל מיני מחשבות סביב אני, אז כשיש הבדלה אפשר להסתכל על זה כמחשבה אני, זה בעצם המאיה מצביעה על עצמה, וזה פשוט עושה את זה כמו משהו מאוד חיצוני. המחשבה היא חיצונית, כי היא יצאה מעצמי, נכון? והיא יכולה להלביש את עצמה או על גוף, או שהיא מלבישה את עצמה על עצמי. במשנה? כן, לא כגוף. אז היא עושה את זה לשני הכיוונים, וכך היא בעצם אומרת, רגע, זה אני. אני משתנה למרות שאני כמו הזה שלא משתנה. רק אני משתנה, ואז היא שוכחת איפה אני נמצא, איפה מי שאני באמת נמצא. כי היא בעצם מכסה לעצמה. היא איכשהו תהיה... בגלל שהיא תעתוע, היא הצליחה לתעתע את עצמה, וככה היא בעצם איבדה את הדרך חזרה לחזור אליי, למי שאני. כן? כי זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לנוח בתוך עצמי. היא מחפשת את זה. כל הפעולות שלה זה בשביל לנוח בתוך עצמי. כל דבר שהתודעה עושה זה רק בשביל זה. גם כשהיא מחפשת ביטחון, היא מחפשת את זה בשביל שהיא תוכל לנוח. כשהיא מחפשת נוחות, היא מאמינה שכשלא נוח לה היא לא יכולה לנוח, היא חסרת מנוחה. אז היא רוצה, היא מחפשת מנוחה. כשהיא מחפשת הנאה, אחרי שהיא השיגה את זה, באותו רגע היא נחה. אז התודעה בטבע שלה, כל מה שהיא מחפשת זה מנוחה. היא לנוח איפה? היא יכולה רק לנוח בתוך עצמי. כן? זה כמו הגל. הוא יוצא, עכשיו הוא מחפש רק איך לחזור, להתמזג לתוך האוקיינוס. אותו דבר המחשבה עושה. היא תיאטאה גם כבר את עצמה. זה הכוח, היא כל כך התבלבלה, זה תעתוע שהופיע, ובתוך התעתוע הזה היא פנתה את עצמה.
זה תיאטה גם אותה. אני לא רוצה כל כך לנוח, אז הרבה יותר קל להתכנס פנימה מאשר לחפש הנאות, ורק אחרי שאתה משיג את הנאות אתה נח. הרבה עבודה כאילו לתודעה. נכון. במקום שבשנייה אחת היא תתכנס, אז כאילו... היא מבזבזת המון המון אנרגיה ויוצאת מאוד רחוק בשביל לנוח בהכי קרוב והכי מעט תנועה ופעולה, כי זה לא דורש ממנה פעולה בשביל לנוח בתוך מי שאני. למה היא לא עושה את זה? כי היא בלבלה, היא שכחה, ומתוך הרגל היא מדמיינת שזה שם רחוק בעתיד, כן? זה עוד אשליה. שזה יקרה בעתיד, היא תנוח. תראו, אתם תשימו לב, למשל, אתם הולכים לאיזה מקום בטבע, אתם מגיעים ואתם אומרים, לא, לא, אנחנו רוצים מקום יותר טוב. אחרי זה אתם הולכים עוד קצת, מגיעים לזה, לא, יש עוד מקום יותר טוב. אתם מתים לעצור כבר, למצוא את המקום הכי טוב, בשביל לנוח, ואתם הולכים עוד איזה שעתיים בשביל להגיע למקום ושתוכלו לנוח. במקום רק לעצור, לא להמשיך ללכת. אבל בלעצור הזה זה לא מקום הכי טוב, פחות נוח, פחות זה, אתה רוצה להגיע למקום. ככה היא משכנעת את עצמה שבעתיד מה שהיא מדמיינת הוא יהיה יותר טוב אם היא תשיג אותו. והיא לא מבינה שהיא לא צריך להשיג, יש לה רק לנוח, לעצור שנייה. ושם היא בעצם נעלמת, ואת זה היא מחפשת. עכשיו שאני מקשיבה לך, ואני מקשיבה, אני לא מחפשת שום דבר. אני פה, אני שומעת, אני שקטה. נכון, אפשר לנוח, או התודעה יכולה לנוח בתוך מי שהיה, גם אם יש לכאורה משהו קורה בחוץ. כן. אין סתירה. רציתי לדעת כשאין את המחשבות הרצות האלה, חיפוש, וכשאני הדמיונות, כשאני מקבל, אני שומעת ואני נוכחת, אני בעצמי. אין לי רעיונות קופצים. נכון, ואפילו אם תאפשרי אפילו לתודעה, למילה שמופיעה לי זה דרופ. ודרופ זה ליפול לתוך עצמך לגמרי. כן. אז כאילו כל הזמן יש לי חיפוש, אבל אין מה לחפש. החיפוש הוא יציאה. היא מחפשת בשביל לנוח. כן, אין מה לך. ואז כשהיא מחפשת, היא חסרת מנוחה. כי זה אומר שהיא לא מצאה, זה אומר שהיא לא נחה. חיפוש הוא בעצם חוסר מנוחה, רק אם יצא, לפחות שהיא תחפש את הדרך חזרה. לא, חיפוש עם היער, כן. פה לא טוב, אולי שם יהיה יותר טוב. אולי יש מקום אחר. אני רוצה שיגיד לה שהיא בלבלה כשאני שותק. לא שמעתי. מי זה שיגיד לה שהיא בלבלה כשהאני הוא רק שקט, הוא רק שותק? אני
כשהשקט זוהר, היא נעלמת לתוכו. אז אין צורך לה להגיד לעצמה שהתבלבלה. במצבים אחרים, היא עדיין מדברת עם עצמה, כי זה מה שהיא רגילה. להגיד לעצמה שהי, התבלבלה, זה הדרך היא לא הדרך הנכונה, יש לה להפנות המבט פנימה, לתוך היא ממשיכה לדבר ולחלום עם עצמה, גם כשהיא אומרת את זה, אבל היא ממשיכה לחפש. כן, או שזה כמו אימא לילד קטן, אז האימא אומרת לה, היא התבלבל, וזה מרגיע אותה, אז היא יכולה אולי לנוח. אני חשבתי על משהו כשאמרת שהשקט זוהר, היא נעלמת. היא נעלמת. אז חשבתי על זה שאולי אתה מתכוון לזה שהיא כל הזמן דומיננטית, ואם המיקוד הוא בשקט והשקט הוא הדומיננטי, אז היא נעלמת. זה יותר קרוב, זה יהיה חושך ואור. חושך, אז זה נראה כאילו יש חושך, וזה הדבר עצמו. אז אולי במילה הזאת זה יהיה, החושך הוא הדומיננטי. רק אין באמת חושך. ואז שהאור מתחיל לזהור או לזרוח, החושך נעלם. אז אם ככה, אין משהו שאנחנו יכולים לעשות. מי שאת לא זז, הוא לא עושה שום דבר. לא, גם מי שכן זז, הוא לא יכול לעשות שום דבר. לא מי שזז ולא מי שלא זז. רק זה לא את. מה שהתודעה עושה או לא עושה, לא קשור אלייך. כן. הכוונה שלי, היא מחפשת כדי להגיע אל השקט. להתמזג עם העני ועם זה. אני אומרת, היא לא יכולה לעשות שום דבר, כי היא עושה רק יותר בלגן מכל חיפושים. וזה יותר רעש עם החיפושים. החושך והאור, מה שאמרת זה, הופך את זה למשהו שלא תלוי בשום דבר. זאת אומרת, לא תלוי במשהו שאני יכולה או לא יכולה לעשות כדי שזה יקרה. נכון, זה לא תלוי. זה מה שאני אומרת. כשמתעוררת בה החקירה או השאלה, כל מה שקורה, היא מתחילה לי, משהו מתחיל להיראות דרכה. ואז היא מתחילה להיות יותר רגועה, כי לפני זה היא הייתה בתגובה. היא האמינה שמה שהיא חשבה ודמיינה זה האמת. וכשמתעוררת בה היכולת לשאול את השאלה ולראות, אז היא נרגעת. וככל שהיא נרגעת, בעצם היא יכולה לנוח בתוך מי שאני. אז זה לא משאיר את התודעה חסרת אונים, כי אז היא נאבדת בתוך חלום, אם משהו לא מתעורר בה, בעצם לשאול, לבחון את עצמה. כי היא זאת שעושה את זה. בתוכה, בעצמה. היא האשליה מתירה את עצמה.